שלום, כאן דוקטור אורטל סגל, מהיחידה הארצית לאורתופדיה אונקולוגית. אני רוצה לספר לכם על הליך מיוחד להסרת אוסטואידוסטאומה. אוסטואידוסטאומה הוא גידול עצם שפיר ואקטיבי. זהו נגע גרמי, בקוטר ממוצע של כ-1 עד 2 סמטימטר, שכיח בעיקר אצל נערים ונערות, וגורם לכאב עז ולפגיעה מתמשכת באיכות החיים. אנחנו, ביחידה הארצית לאורתופדיה אונקולוגית, כאן בבית החולים יחילוב, מציעים לכם ניתוח זעיר פולשני, חדשני ובטוח, שיפחית את הכאב לחלוטין, ללא חשש לקרינה או לנזק רפואי אחר. בסיום הניתוח, שנמשך כשעה, ובמהלכו נצרוב את הגידול עם מחט בעזרת מערכת ניווט מתקדמת, תרגישו הקלה משמעותית. איך מתבצע הניתוח להסרת אוסטואידוסטאומה? אחרי מפגש היכרות מקדים כאן אצלנו ביחידה, שבו נסביר לכם על הפרוצדורה, ובמהלכו תעברו בדיקה גופנית ובדיקה של ההדמיה, נקבע לכם תאריך לניתוח. ביום הניתוח תתאשפזו אצלנו במחלקה, ואחרי כמה פעולות טרום ניתוחיות, ניכנס לחדר הניתוח, שם נרדים אתכם ונתחיל בהליך הצריבה של הגידול. איך אנחנו צורבים את הגידול? בעזרת מכשיר האורם מבצעים סריקה תלת-ממדית של האזור האנטומי באמצעות טכנולוגיה מיוחדת עם מינון קרינה נמוך מאוד, כשליש מכמות הקרינה ב-CT. לאחר הסריקה עם האורם, המשך ההליך מתבצע בעזרת תוכנת ניווט מיוחדת, אשר מאפשרת שימוש בכלים ייעודיים לביצוע ניתוח, וכל זאת כאמור ללא קרינה. כמה זמן נמשך הניתוח? הניתוח נמשך כשעה, ובסיומו תעברו לחדר ההתאוששות להשגחה קצרה. תשתחררו הביתה באותו היום או ביום למחרת, הכל כמובן בהתאם לקצב ההתאוששות. הכאב ירד דרמטית בסיום הניתוח, בתוך 24 עד 48 שעות ייעלם לחלוטין. אנחנו כמובן פה איתכם ובשבילכם לכל שאלה, מאחלים הרבה בריאות.